מבחינתי הרגע המשמעותי ביותר של הממשלה הנוכחית הוא רגע חתימה על ההסכם הקואליציוני עם מפלגת הבית היהודי. ברגע הזה ראש הממשלה והשותפים האחרים העבירו לידיה של קבוצה מתנחלית פונדמנטליסטית את השליטה בקרקעות, במוקדי הכוח הכלכליים, ראו משרד הכלכלה, משרד השיכון, ועדת הכספים, מנהל מקרקעי ישראל. אבל הם לא הסתפקו בכך. הם גם צ'יפרו אותם בזכות וטו בנושאים שקשורים לדת ומדינה. ואת התוצאות אנחנו רואים מאז, הזרמה של מאות מיליוני שקלים, בהרבה מאוד מקרים במחשכים, להרחבת הבנייה בהתנחלויות, וגם חבלה מכוונת במסע ומתן המדיני ובקשרים הבינלאומיים של ישראל. ולא פחות גרוע הוא מתן זכות הווטו לבית היהודי בנושאים של דת ומדינה, זכות שמנטרלת מראש כל ניסיון לחקיקה דמוקרטית מתקדמת, כזו שמעניקה זכויות שוות לזוגות חד-מיניים, לנשים, ובכלל לכל מי שמעוניין בנישואים אזרחיים. ומה בתמורה להסכם הקואליציוני הביזיוני הזה, ולמתנות שהיא קיבלה מהשותפים לממשלה? מפלגת הבית היהודי לא נדרשה לוותר על כלום. והראיה זה ההסדר שהתגבש תחת השם המכובס שוויון בנטל, שאין בו שום שוויון, לא באמת, ושום בשורה, פרט לבשורה עבור בני ישיבות ההסדר. הם ימשיכו ליהנות משירות מקוצר ומתנאים מועדפים.